להשמירה. יש לי חדשות 10, פולין במחנה רוחקה. תחושת האיום, תחושת... הלר, שליחנו לפולין, מלווים את ראש הממשלה ואת נשיא המדינה, ואנחנו נתחיל בפולין בדיווח של אור הלר. המקום הנורא ביותר בעולם מקבל היום כדרות נוספת עם השלג שנערם, שלג שמסרב להתפזר מגדרות התיל, ממגדלי השמירה. לבית החרושת למוות היעיל ביותר שידע האנושות, בא היום ראש ממשלה מוטרד, מאורהר, מטריע בשער. לא ניתן למכחישי השואה או למחללי המצבות והשלטים למחוק או לעוות את הזיכרון. לנתניהו יש היטלר חדש וגרמניה חדשה. לא נשכח להיות ערים ודרוכים כשהמלאק חדש מופיע על במת ההיסטוריה ומאיים שוב להשביד את היהודים. אפשר לקבל את האנלוגיה ההיסטורית של בנימין נתניהו בין השואה לבין הסכנה האיראנית, ואפשר גם לא להסכים לה, אבל קשה שלא לקבל את האותנטיות שבדברים האלה של ראש הממשלה כאן בנסיעה הזו לאושוויץ. כאשר שאלנו את ראש הממשלה האם בין בעייתיות בהשוואה הזו, הוא לא מהסס ואומר, הבעיה של יהודים היא שהם לא תמיד מבחינים בסכנה בזמן, והוא מתכוון למקום הזה, אל הגדרות, אל מגדלי השמירה, אל מחנה ההשמדה. ושרה נתניהו בעצמה בת למשפחת ניצולי שואה, היא משתפת אותנו במטוס, במחשבות שלה בביקור הזה. הרבה כאב על המשפחה שלי שהושמדה כאן, על העם שלי שהושמד כאן, והרבה גאווה על המדינה שלנו. צריך להודות, מנהיגי העולם בהחלט לא התייצבו ביום השואה הבינלאומי בתור. הנציגים המשמעותיים היחידים כאן הם המארחים. נתניהו עצמו מזכיר בדבריו את ניצול השואה מיקי גולדמן בן ה-85 שבא איתו מישראל. הנער הזה הוא מיכאל גולדמן. קשה שלא לחשוב איך הוא שרד את החורף הזה אז, בלי אוהל מחומם, בלי מעיל. קשה שלא לחשוב כמה מבין הניצולים האלה עדיין יהיו איתנו בטקס לציון 70 שנה. לשחרור אושוויץ. הצלם אמיר צעידי ואור הלר, חדשות 10, מחנה השמדה אושוויץ. דקות ארוכות עמדו חברי שני בתי הפרלמנט הגרמניים והריעו לנשיא מדינת ישראל שמעון פרס. הנשיא פתח את נאומו באמירת קדיש לזה. פתח תקווה, טלי. אחרון לחיי. המדינה שמעון פרס נאם היום בעברית בבונדסטאג של גרמניה. ראש הממשלה בנימין נתניהו נאם בעברית באושוויץ שבפולין. ברגע האחרון לחייהם, רבים מהם לחשו או זעקו את המילים העתיקות של העם היהודי בין אלפי השנים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. לעולם נזכור את אשר עשה לנו העמלק הנאצי. ולא נשכח להיות ערים ודרוכים כשהעמלק חדש מופיע על במת ההיסטוריה ומאיים שוב להשביד את היהודים. יתקדל ויתקדש שמי רבה, ולמה דברה קריאותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי, ויחיוכון וביומיכון, ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה, נברך לעולם ולעלמי עולמה, עלמיה. שלום עודד מהרייכסטאג בברלין, ללא ספק זה היה הרגע המרגש ביותר בנאומו של נשיא המדינה, נשיא מדינת היהודים, שמעון פרס, דווקא ברייכסטאג, בבניין שבו לפני 77 שנה נבחר אדולף היטלר לקנצלר במה שהחל את אחת התקופות האפלות בתולדות האנושות והיהדות. פרס, חוץ מלקרוא חלקים נרחבים מתפילת הקדיש כאשר רוב חברי הבונדסטאג עומדים על רגליהם, גם נשא נאום שהיה כתב האשמה חריף מאוד כלפי העם הגרמני בתקופת השואה, אבל גם נאום עם מסר של תקווה לשיתוף פעולה משני עמים ובכלל לטובת האנושות, כשה שורה התחתונה של פרס
אנחנו גאים על כך שאנחנו האויבים המושבעים של הנאציזם, ואנחנו לא ניתן יותר להסתתר מאחורי מסכות תמימות לדיקטטורים רצחניים, שזה כמובן גם מסר עדכני למדי. תודה לך, עמית. עניין אחר, 45,000 עופות הושמדו היום בלולים של קיבוץ עין שמר. שפעת העופות התגלתה בלולים הללו, והיא גורמת לתמותה חריגה. בני צמח הוא מנהל ענף הלול של קיבוץ עין שמר. שלום עודד. זה בטח מאוד עצוב לראות לול כל כך גדול מושמד.